ניסים, שאחיה נחטף לעזה, הוא היה מאבטח במסיבה ברעים. במקביל, שני אחיה ובעלה נלחמים כרגע בעזה. שלום אמונה, תודה רבה שהגעת אלינו. קודם כל, כשאת התחילה לשמוע את העדויות, לדוגמה, את הדברים שאומרת כאן שרון אלון קוניו, איך את מרגישה? מה זה עושה לך? זה קשה, זה לא קל. אני חושבת שגם לפני העדויות זה... זה משהו שאי אפשר בכלל לדמיין אותו. מחכים לו, מחכים לו, ולכל החטופים בבית. אבל כששומעים את הפרטים, ושוב, אני ממש לא מנסה לדחוק אותך לפינה, ואם את מרגישה לא בנוח, את לא חייבת להשיב, אבל אני מנסה לדמיין עליי, אם הייתי שומע את העדויות, זה היה מאוד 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 קשה. כן, כן, אין דרך לייפות את המציאות, זה לא קל, ואנחנו מנסים להיחז בתקווה, נאחזים בתקווה, ולקוות שהוא יחזור כמה שיותר מהר ביחד עם כולם בעבי ושלם. אז אליקים בעצם היה המאבטח במסיבה בנובם, הוא נחטף. מה המידע האחרון שאתם יודעים עליו, על מצבו, על מה היה שם? בעצם אליקים היה מאבטח לא חמוש במסיבה. בעצם לפי עדויות שאנחנו שומעים מעוד מאבטח שהיה איתו, מהשעה 6 בבוקר, ברגע שהתחילו הטילים וככה פינו את כל האנשים לחניון, והוא הבין שבחניון יש מחבלים שיורים ומסכנים את, מסכנים את כל האנשים שמגיעים לשם. הוא לוקח טרקטורון, ולמרות שהוא יכל ללכת, הוא בחור מאוד חזק, הוא יכל לברוח, הוא גם, אי אפשר לדעת, אני חושבת שהוא היה מצליח, הוא חזק, הוא יכל להציל את עצמו. הוא בחר ללכת, מצא איזה טרקטורון ופשוט נסע הלוך חזור במשך המון המון שעות וחילץ אנשים ופצועים בתוך השטח של המסיבה, עד שבאיזשהו שלב הוא הבין שגם השטח של המסיבה הוא לא בטוח, כי הגיעו מחבלים כבר לפנים, והוא ביחד עם עוד שלושה חברים מאבטחים לקחו קבוצה של 20 אנשים והתחילו לחלץ אותם. כשתוך כדי שהם הולכים ויורים עליהם ואנשים נופלים, ככה לפי התיאורים, מגיעים אליהם איזה שתי נערים שאומרים להם שיש שתי בחורות ששוכבות על הרצפה, צריך ללכת לחלץ אותם. הם הולכים ארבעת המאבטחים, להביא את הראשונה, הם תוך כדי מבינים שהיא כבר לא בין החיים, מסתירים את הגופה שלה באיזשהו כפל קרקע, ורוצים לחזור להביא את הבחורה השנייה שהם כבר הבינו שהיא לא בין החיים. משה המאבטח שסיפר לנו את הכל אמר לשלושת המאבטחים, אליקים, איתן ורום, ששלושתם נחטפו, אמר להם אל תלכו, זה מסוכן, זה שטח פתוח, היא כבר לא, היא לא חיה, אתם לא תצילו אותה. ואליקים ואיתן אמרו שהם לא משאירים אותה ככה, הם לא רוצים, אנחנו מתארים לעצמם שהם לא רצו שיחללו את הגופה או שיחטפו, הם לא הבינו כמה חטופים יש, והם אמרו שהם לא משאירים אותה שם לבד. וואו, יש לי צמא. כן, ובעצם הם ככה סיכנו את החיים שלהם, הם הלכו שלושתם לשם. ואז נחטפו. ומשם הם נחטפו, כן, בשעה 2 בצהריים. ולתוך הדאגה האינסופית אליו, את דואגת לבעלך, ולעוד שני אחים שלך שכרגע נלחמים בעזה, ילדים. יש? כן, יש לנו שלושה ילדים. ואת איתם לבד כמובן. אני איתם, כן. איך את מתמודדת? שוב, זה לא קל, אבל אני חושבת שבסוף אני מרגישה שיש לנו מלחמה בחזית, שזאת המלחמה בעזה, שבעלי ושני אחים שלי נלחמים שם, ואליקים נמצא שם, ויש את המלחמה בעורף. אני מרגישה שעם כל הקושי ועם כל המורכבות, בסוף זה המלחמה שלנו, של האזרחים שיושבים בבית, לשמור על הרוח, לשמור על האמונה. תוך כדי לחימה אנחנו רואים שאח שלך, אלישה, מרסס בעזה כתובות שאני מודה שלי גרמו לבכות כל כך הרבה פעמים. הוא בעצם... שני אחים. הם מנסים למסור איזשהו מסר לאח שלהם שחטוף. אליאק, גם לג'באליה הגענו. אליקים ליבמן, תהיה חזק, אנחנו באים. אליאק, אנחנו בדרך. אמון, האחות הגדולה מתגעגעת. בני האהוב, אמא מחכה לך בבית. אליאק, מזל טוב, ביום ההולדת, אנחנו בדרך. אליקים, עוד קצת אצלך. היה גם יחסית בהתחלה, כשהגענו לשתי, היה אליאק, עד לשתי הגענו עוד קצת. נכון. אני, יש לי מרמורת בכל הגוף, כשאני רק רואה את הכיתובים האלה. ממש.
ובשבילך איך זה לראות את זה? אני ראיתי, אני קיבלתי גם הקדשה אישית, קוראים לי אמון, אז... את האחות הגדולה. אהבתי את הגירים, אליאק, אמון. כן, ואנחנו, יש לנו קשר ממש טוב בין כל האחים, אני הבכורה, הקימו הרביעי. כמה אחים אתם? אלקנה ואלישה, אנחנו שמונה. אלקנה ואלישה לוחמים, כאילו, אני אחר כך אלקנה אלישה ואליאק עם שלושת הבנים אחריי. מתי היה הקשר האחרון שלך עם בעלך, עם האחים שלך? בעלי נכנס ביום רביעי האחרון, ומאז לא דיברתי איתו. וואו. כמעט שבוע. כן, ואחים שלי נמצאים ביחסם, שהם נכנסים ויוצאים כל הזמן, אז אנחנו יחסית ב... תגידי אמונה, בתווך הזה שבין הרצון להשיב את אח שלך מהשבי, חטוף, לבין זה שהלחימה נמשכת, ואנחנו ממשיכים בכל הכוח מול... מול חמאס, ואנחנו שומעים את הגישה של חלק ממשפחות החטופים והחטופות בעניין הזה, בתווך הזה, האם זה נכון, האם זה... איפה את נמצאת? תראי, אין לי, כאילו, אני לא איזה מבינה גדולה בתחום, אני לא יודעת... לא, הרגשה. כן, אני רוצה שיחזור הביתה אליקים, אני רוצה שיחזור עכשיו, אני באמת, כאילו, כל דקה שעוברת זה בלי נשימה, ואני רוצה גם שהאחים שלי ובעלי גם לא... אי אפשר להגיד לא הסתכנו, כי בסוף עצם הלחימה מסתכנת אותם, ואני גם רוצה שלילדים שלי ולכולנו יהיה עתיד בטוח בהמשך. אין לי פתרונות, אני יודעת שהמצב מורכב, ונראה לי ככל שהזמן עובר זה רק מסתבך יותר. אין לי פתרונות, אני יודעת שיש ככה כל מיני דברים. אני כן מרגישה שצריך מצד אחד להחזיר אותו כמה שיותר מהר, ומצד שני גם לנהוג באחריות כלפי כל האזרחים פה במדינת ישראל, גם לעתיד הרחוק. איך עושים את זה? טוב שזה לא בידיים שלי, אני לא יודעת, אבל זה דומה שני הדברים האלה במקביל. אני יכול לשאול אותך לגבי העמדה של אבא שלך, אליהו, שעתר לבגץ נגד עסקאות חטופים? מה את חושבת על זה? שוב, כמו שאמרתי, אני חושבת, זה לא היה נגד עסקאות חטופים, הוא לא היה אתר נגד העסקאות, היה אתר נגד שחרור מחבלים באופן ספציפי. לא, ברור, בוא, אין לי ספק שהוא רוצה שהבן שלך יחזור הביתה, אני מתנצל אם זה הובן ככה, ממש. לא, אנחנו לא נגד החזרת חטופים. בוודאי, בוודאי, בוודאי. שוב, נגד שחרור מחבלים, נגד שחרור מחבלים. תראו, אליקים שלמה הוא קרוי על שם דוד שלי שנרצח לפני 25 שנה, אח של אבא שלי. המחבלים שרצחו אותו השתחררו בעסקת שליט לעזה. זאת אומרת שיכול להיות שאחד המחבלים שרצח את אח של אבא שלי אולי חטף גם את הבן שלו עכשיו. אז אני חושבת שמכאן אפשר להבין את הנגיעה האישית, את המעורבות הזאת בכל החזיתות, גם עם בנים שלוחמים בחזית, גם עם בן חטוף, עם האח שנרצח שהמחבלים שלו שוחררו. תגידי, הוא קיבל איזשהו יחס מסוים ממשפחות החטופים בגלל הגישה שלו? כי מרגיש לי שאתם צריכים כמובן להיות מאוד מאוחדים במאבק הזה, כל משפחות החטופים והחטופות, זה חשוב מאוד. נכון, תראה, אני חושבת ש... אני יודעת שהייתי בפגישה גם בקבינט עם אבא שלי, אני יודעת שיש הרבה עדלפות והרבה דיבורים סביב הדבר הזה, אני חושבת שהדבר הכי חשוב זה לא לתת לדברים האלה מקום, אני חושבת שבסוף כולנו ביחד, משפחות החטופים, אנחנו נפגשים איתם כל הזמן עם כל המשפחות, כולם משפחות מדהימות שנמצאות בכאב עצום, וגם אם יש כל מיני דברים שהם באמת היו לא פשוטים, גם בשבילנו בסוף אף אחד לא קם בבוקר ורוצה לפגוע בשני. ברור. כולם מדברים בתוך הכאב שלנו, אני חושבת שאנחנו צריכים לשים דגש גם אנחנו על מה שמשותף, על האחדות, פחות לתת מקום, כי אני חושבת שהמלחמה שלנו זה המלחמה על הרוח, המלחמה שלנו להיות אחד עם השני בכאב הזה, וזה נראה לי צריך להיות אפור. ממש ככה, ואת יודעת, לאחים שלך שנמצאים בפנים, יש את הדרך לרסס את הגרפיטי ולנסות לשלוח מסרים לאליקים. אם אליקים אולי בטעות שומע אותך, מה את רוצה להגיד לו? איפה אני? חמש. אז אליקים, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו מתגעגעים אליך, אנחנו עושים כל מה שאפשר לעשות בשביל שתחזור הביתה, אנחנו נלחמים בשבילך, גם בחמאס ובכל מה שצריך, אנחנו יודעים שאתה חזק, אנחנו מחכים לך בבית, אנחנו גם חזקים ומחכים שתחזור כמה שיותר מהר, מתגעגעים אליך. אולי אפשר שאלה אחרונה רק, לשאול אותך עלייך, בין כל הקושי והגעגוע לאח שלך ובעלך שנלחם ואחים האחרים שלך שנלחמים ואת בבית עם הילדים, איך את מתמודדת? איך את מגשרת על כל הדבר הזה ביחד? כזה חוסן. איך את, כאילו, מה קורה איתך בלילה?
אז שוב, תראה, אני לא מציגה איזה מציאות שהיא חד משמעית, אני גם עובדת סוציאלית, אז נותנים מקום לכאב, אי אפשר רק להיות חזקים. בקיצור, יש לך לב, חזק מאוד. אבל זה לא רק קל, גם באמת בדיוק הבוקר שמעתי על מישהו שאנחנו מכירים מקרוב שנהרג, ואתמול חבר, גם מתוך כדי אנשים שאנחנו מכירים נלחמים ונהרגים. את מדברת על צביקה? כן. הכרת אותו? כן. את המשפחה שלו, את אח שלו, ואתמול את גל בכר, הוא חבר טוב שלנו, וזה כל הזמן אנחנו, כל הזמן נפגש עם השכול, והדאגה, ובאמת זה הרבה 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 חזיתות, וזה לא, זה לא רק קל, אבל אני כן מרגישה שבאמת זה כמו, כמו שאני, כמו שה, כמו שאני נסתם ללוחמים, לא, לא תמיד קל ללכת ולהילחם, אז זה, זה המלחמה שלנו, המלחמה על הרוח, ו... רגע, גאי רצה להוסיף משהו, ואני אגיד לך איך היא מתמודדת? קוראים לה אמונה ניסים. זאת אומרת, נראה לי שזה... בדיוק. רציתי אם תוסיף אם ותגידי לליקים, כי כנראה שהוא לא יודע, וגם שאר החטופים לא יודעים, שיש חטופים כבר שהשתחררו. נכון. ומדינת ישראל עושה מאמצים כדי לשחרר נוספים, אז אולי זה משהו שייתן לו איזושהי תקווה. הנה, הוא שומע אותך עכשיו. אוקיי. ודבר נוסף ככה, תחילה השיחה, אני ככה מבין לעצמי, ואני אומר לעצמי, וואי, אולי, הלוואי, הלוואי, שאחת מתמונות הניצחון של המלחמה הזאת, זה שהאחים שלך יגיעו ושחררו את אליקים. וואו, הלוואי, הלוואי. אני חושב שזו אחת השיחות שישארו איתי הכי הרבה. תודה רבה שבאת לאולפן שלנו, למרות שיש לך שלושה ילדים לטפל בהם בין כל הדבר הזה, ואנחנו נשמח להמשיך ללוות אותך עם דברים שנצטרף לנו בהמשך. תודה, אני רוצה גם להוסיף שבאמת זה, החוסן הוא באמת גם מההורים שלי ומהאמונה שקיבלנו בבית ו... ובשם. כן, בשם נראה לי אמונה בשם. כל ביחד מתחבר, אמונה בשם. זה מטורף זה שאנשים שאנחנו, בקלישה אני יודעת, אבל אנשים שאנחנו אמורים לחזק בסוף מחזקים אותנו, זה מטורף. טוב, יוסי, עכשיו עדכון שלך, אנחנו